אני לא חושב שאומרים דבר הזה, זה שטויות. לא, אני לא אומר לך. אם הוא אומר, איזה מדרגה, זה רק בשביל זה. בקומית אתה יכול לעצור באמצע וחשים לי באוזנייה. חושב, כן. טוב, זה עוד לא עשיתי בחיים, להיות עם אוזנייה תוך כדי שיעור. פעם אחת איזה ראש וחרדי מאוד חשוב אמר לי, תדע לך שלהעביר שיעור לחרדים עובדים, זה כמו להיות עם יד אחת קשורה מאחורי הגב ולדבר. ככה הוא אמר לי, לא יודע למה הוא אמר את זה. הוא כאילו רצה להגיד שזה קשה. אז עכשיו אני מרגיש עם אוזן אחת קשורה מאחורי הגב. ומנסה, בסדר, אני שומע את עצמי באוזן השנייה, זה מספיק. אז ערב טוב לכולם, שמח מאוד להיות פה איתכם, לראות אתכם, אשריכם שבאתם. אנחנו נעשה משהו כזה, אני אדבר קצת, בסדר? זו שיחה מאוד לא ארוכה, ואחרי זה נעשה שיחה בינינו. בסדר? שאלות, תשובות, זה, אבל אני צריך איזה רבע שעה, 20 דקות ויותר כדי להסביר איזה משהו רצוף. בסדר? מזה נתחיל. אז כדי להבין מה שאני רוצה שנתכנס אליו היום, צריך לחזור לא הרבה זמן אחורה. צריך לחזור מתי שהומצא כל החברה הישראלית, שזה סך הכל לפני 70 שנה, 77 שנה. זאת אומרת, החברה הישראלית, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, זה היסטוריה קרובה, 77 שנה, 78 שנה, שקמה מדינת ישראל. ובעצם כשמדינת ישראל קמה, היו בה בגדול 2.5 מגזרים, שהחל משנות ה-60 הם יהיו 3. בסדר? סליחה שאני משתמש בשנים של גויים, זה יותר קל להבין, לפחות לי. אז כשקמה מדינת ישראל, בעצם היו 3 פרויקטים גדולים. 2 עם קום המדינה ואחד התחיל בשנות ה-60. הפרויקט הראשון הגדול היה של מי שהיה אז המשיח של מדינת ישראל, והשליט הכל יכול שלה, דוד בן גוריון, שבעצם הוא לקח על עצמו פרויקט אדיר של להקים מדינה. לקחת חברה של אנשים שגרים באיזה יישוב, ולהפוך אותם להיות מדינה ככל המדינות. זה פרויקט יוצא דופן, והוא השקיע בו את כל הכוחות שלו, והסכים לבטל את כל הדברים האחרים שהוא האמין בהם בשביל הפרויקט הזה. בשביל זה, למשל, עד היום בצבא יש אוכל כשר, בשביל זה הוא החליף לאנשים שמות משפחה, כור ההיתוך של בן גוריון, הוא עשה הכל בשביל המשימה הזאת, ובפרספקטיבה, בנקודת מבט של 77 שנה, המשימה שלו היא הצלחה כבירה. עכשיו אני קופץ קצת קדימה כדי לחזור אחורה. הקבוצה השנייה שקמה היה תנועת עבדים מהמאה ה-19, שקראו לה המזרחי. הם היו מחוברים לתנועה הציונית, אבל הם היו מין שפחה של התנועה הציונית. כן, זה היה יחסי כוחות ביניהם, פחות או יותר. מאוד מאוד חלשים, והם היו נידונים להכחדה בכל קנה מידה היסטורי. אבל איזשהו מפגש שקרה להם עם התורה של הרב קוק, שלא היה מהמזרחי, הוא היה הרבה יותר קרוב באורחותיו לאגודת ישראל מאשר המזרחי. המפגש בין הרב קוק למזרחי יצר את הציבור הדתי-לאומי. וגם הוא לקח משימה. הוא לקח משימה שנקראת יישוב הארץ. הם הקימו את גוש אמונים. גוש אמונים, סיפור הצלחה פנומנלי, בנו חבל ארץ, יותר מ500,000 בני אדם, אגב, רובם חרדים, אבל הם בנו בערך 100 ישיבות ב-40 שנה, המון, והם הקימו איזשהו ציבור תורני שמוביל את כל הדבר הזה, וגם עובר שינויים כאלה ואחרים. הציבור השלישי שלקח על עצמו משימה זה מה שהתחיל להיות אז הציבור החרדי. וכאן צריך לומר, אני יודע שיש כאלה שלא אוהבים לשמוע את זה, אבל הציבור החרדי נולד עם מדינת ישראל. מה שהיה לפני זה, לקרוא לו חרדי, זה שיתוף השם. זאת אומרת, היה אגודת ישראל. אגודת ישראל הייתה תנועה שמה שאפיין אותה זה עמדה, נקרא לזה ניטרלית לגבי הרעיון הציוני, כאשר מה שהיה חשוב לה זה האם שומרים מצוות או לא שומרים מצוות. או בשפה של אז, אגודת ישראל הייתה התנועה של האדוקים. אדוקים במצוות. ובעצם, כשקמה מדינת ישראל, היה שואה. שואת יהדות אירופה, שבעצם הייתה טראומה עצומה לעם היהודי כולו, ומבחינת החרדים שקמו אז הייתה עוד שואה. איזה עוד שואה?
שואה רוחנית. בעצם זה היה אקורד סיום של 200 שנה, שבו רוב עם ישראל נהיה אפיקורסים באירופה. בשנת 1865, 80% מיהדות אירופה שמרה מצוות, ו-20% לא. בשואה, 80% מיהדות אירופה לא שמרה מצוות, ו-20% כן. זאת אומרת, ליהדות אירופה האדוקה היה 2 שואות, לא שואה אחת. וצריך לזכור את זה, כי אנחנו תמיד זוכרים את התודעה של השואה, של השבר, אבל היה עוד שבר מאוד מאוד גדול, שהוא השבר של היציאה משאלה. כולם מכירים את ליל הבדולח. מישהו יודע כמה בתי כנסת נשרפו בליל הבדולח? מישהו זוכר? למעלה מ100 בתי כנסת. כמה מתוכם היו אורתודוקסים? מישהו יודע? תנחשו, תנו לי מספר. פחות מ5? פחות מ5. 2. 2. 2 בתי כנסת אורתודוקסים. אחד בברלין ואחד בפרנקפורט, וזהו. זהו. אף בית כנסת במערב אירופה. נכון. אין ספק. מזרח אירופה היה הרבה יותר יידישקייט, אבל ההשכלה חיסלה גם את היהדות במזרח אירופה צעד אחרי צעד אחרי צעד. כן, זה היה השכלה, זה היה ציונות, זה היה הבונד הסוציאליסטים. ומה שבעצם קרה, שעולם התורה של אירופה, הקצת שנשאר, ה-20% שנשאר, נחרב במלחמה. וזה גרם לשארית הפלטה, שאפשר אגב לשים את האצבע גם על אדם מאוד מאוד ספציפי, שזה שינה את מסלול חייו. איך קוראים לו? חזון איש, כן? שהיה רב לא כל כך חשוב. הוא היה מרן החזון איש, אין כמותו בעולם כולו, בגאונותו, בגדלותו התורנית, אבל במציאות הוא לא היה רב חשוב, הוא לא היה מוכר. היה באירופה רבנים הרבה יותר חשובים ממנו. אבל כשכולם נרצחו בשואה, ופתאום הוא נשאר לבד עם שארית הפלטה, והוא מתחיל לייסד את הגרעין שממנו תצא החברה החרדית. ובעצם מתקבצים פה בארץ ישראל, גם בארצות הברית, אבל גם פה בארץ ישראל, אדמו"רים ורבנים וכולי, חסידים. זה גם כמובן חיסל סופית את המאבק בין החסידים למתנגדים, כי כבר הבנו שיש מאבק גדול יותר. בהתחלה זה היה היטלר, אחר כך להבדיל זה היה עם הציונים, עם החילונים. ומתחילים להקים פה משהו. הפרויקט של שיקום עולם התורה, איפה הוא התחיל? לא בארץ ישראל, בארצות הברית. זאת אומרת, אם אנחנו היינו פוגשים יהודי בין שנת 1948 לשנת 1970, ואומרים לו, תגיד, איפה יהיה עולם התורה הבא? איפה יהיה ירושלים דליטא הבאה בתור? הוא לא היה אומר ירושלים שבארץ ישראל או בני ברק. הוא היה אומר בלייקווד, שם זה יהיה. ולא לחינם, גדולי הדור הקודם, רובם היו בארצות הברית. רוב גדולי הדור אוהבים לשכוח את זה, אבל זה מה שהיה. ולאט לאט זה עבר לארץ ישראל. לאט לאט היהדות בארץ ישראל, העולם, התורה מתחזק. ובעצם הציבור הזה שמתהווה אז, שהוא חרדי, שם לעצמו 3 מטרות. 3 מטרות. עכשיו כמובן, תגידו לי, מה זאת אומרת? יש לך איזה מסמך היסטורי שהם שמו 3 מטרות? לא. אבל אין שום ספק שבניתוח של החברה החרדית, זה הסיפור. המטרה הראשונה זה לשקם את עולם התורה. וזה בעיקר מטרה של הליטאים, של הליטווקים, לשקם את עולם התורה. הישיבות מקבלות את השמות של הישיבות שנחרבו באירופה, כן? פונרביץ', סלובודקה, הכל ממשיך את מה שהיה. המטרה השנייה, והיא אולי הדגל של החסידים מעל הכל, זה לשמר את היהדות. כלומר, כל החיים שלך מתארגנים סביב זה שגם הבן שלך יהיה חרדי. אתה מוכן בשביל זה לעשות כל דבר בעולם, כולל לספר לו שקרים. אני לא אומר שסיפרו שקרים, כן סיפרו שקרים, אבל זה לא הנקודה. אבל אתה מוכן לעשות הכל מכל כל, כדי שגם הילד שלך יהיה חרדי. שזה, אין ספק, הייתה בראש ובראשונה המטרה של החסידים. ובמידה רבה זה עד היום. במידה רבה זה המטרה המרכזית שלא בחסיד. והמטרה השלישית היא כלל חרדית, והיא היחידה שמופנית לכל עם ישראל. והיא לשכנע את עם ישראל שיהודים חרדים שהומצאו, זה עתה,
הם היהודים המקוריים שהיית פוגש אם היית מגיע למדבר סיני לפני 3,300 שנה. זה 3 המטרות. הבעיה הגדולה במטרות האלה, שבכולם ההצלחה כל כך גדולה, שהם הצליחו יותר מדי. בכולם ההצלחה היא פשוט יותר מדי טובה. יש דבר כזה בחיים להצליח יותר מדי. נתחיל מהסוף. כאשר משכנעים את כל עם ישראל היום, אגב, חרדים, זה גם שכנוע עצמי, אבל הכי פחות, כי החרדים יש להם מאוד חוש הומור. אבל החרדים, המזרוחניקים והחילונים משוכנעים שיהודי אמיתי הוא יהודי חרדי. משוכנעים בזה לחלוטין. שזה כמובן הבל הבלים. לא כי מזרוחניק הוא יהודי אמיתי. כי אין יהודי אמיתי. אנחנו, בני אדם, בהיסטוריה כל הזמן מתפתחים ומשתנים. זה השתנה כל הזמן. לא רק שאנחנו לא דומים לאבותינו שבתנ"ך או במשנה, או לחתם סופר או לבן איש חי. אפילו החסידים של היום שונים כל כך מהחסידים שלפני 100 שנה. ההבדל הוא אדיר, ויותר מזה, אפילו אדם שחי תקופת חיים, נכון? כל מי שפה מעל גיל 40, יש פה חסידים מעל גיל 40, נכון? ראיתם את השטריימל מתגבע במהלך ימות חייכם, נכון? גובע. וגבה ליבו. אנחנו רואים את השטריימל, טק, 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 כל עשור 5 סנטימטר. כן? לאן זה יגיע? אתה גבוה, אני לא מקנא בך. אז באמת, זה קורה. הדברים הללו מתרחשים. ואף על פי כן, עם ישראל כולו עדיין משוכנע שהחרדים הם היהודים המקוריים, וזה מחזיק את החרדים במדינת ישראל. זאת אומרת, הכרטיס כניסה של החרדים, כציבור מתבדל, לא עובד, לא משלם מיסים, כי זה הכי חשוב, ולא מתגייס, על כל הפשעים תכסה אהבה. ולמה אהבה? כי גם עזרא העיראקי שיושב בשוק, וסבא שלו עלה מבגדד, משוכנע שהסבא של סבא שלו היה חרדי. וזה הפלא ופלא, באמת. תדעו לכם, זה באמת אי אפשר שלא להעריץ את העובדה שהחברה החרדית הצליחה בזה. זה דבר שהוא הישג מדהים. הדבר השני זה ההמשכיות. יש בעולם בערך 17 קבוצות דתיות שנמצאות בעולם המערבי וחיות כחברות, מה שאנחנו באנגלית, נכון, איך קוראים לחרדים באנגלית? אולטרה אורתודוקס. אז יש בערך 17 קבוצות כאלה, כמו האמיש, כמו המורמונים, כמו הזה, ברוך המבדיל. אבל יש עוד קבוצות, כלומר קבוצות מאוד מאוד אדוקות מבחינה דתית. מה זה אדוקות מבחינה דתית? זה אומר שהדת מנהלת את כל החיים שלהם, באופן עקרוני. היהדות בכלל היא דת מאוד כובשת. כלומר, היא לא משאירה לנו שום פתח למשהו. זאת אומרת, אצלנו מסורתי, יש לו חיים דתיים הרבה יותר עמוקים מאשר למה שיש לאנשים מאוד מאוד אדוקים בנצרות או באסלאם. זאת אומרת, היהדות היא גם ככה דת דורשת מאוד. לא פשוט. החרדים הם ממש חיים ברמה של הקפדה דתית, שהיא נדירה מאוד בעולם. השוו את זה לכל שאר הקבוצות שדומות לכך. כמה עוזבים? מישהו יודע מה הנתונים היום על עזיבה בציבור החרדי? עזיבה זה מי שלמד בחינוך חרדי, חינוך חרדי מיינסטרימי, וסיים את חייו כחילוני או דתי לאומי. או לא סיים את חייו, הגיע לחייו המוקרים. כמה אחוז בחברה החרדית? 2%. כן. 5%. זה מה שהלמ"ס. 5%. כולל בנים וחוזרים לתשובה? מה? כן. מה שחושבים שיש טונות שיוצאים לשאלה אצל חוזרים לתשובה, זה נכון אצל כאלה שלא נכנסו למוסדות חרדים מחיידר. כי בודקים את זה מהחיידר, מהתלמוד תורה. לא בודקים אם הוא היה בישיבה גדולה, כי הרבה פעמים אצל חוזרים לתשובה, האבא נאבק, מכניס אותו איכשהו, ואז הוא יוצא. כן? 5%. כמה עוזבים, ברוך המבדיל, בממוצע אצל 16 הקבוצות האחרות? אצל 16 הקבוצות האחרות. מה אתם אומרים? 60. מה? בין 30 ל-60. בסדר? זאת אומרת, החברה החרדית מצליחה באופן הפלא ופלא לשמר את עצמה יותר מכל חברה דתית אחרת בעולם, ועוד יותר נכנסים מיוצאים. זאת אומרת, היום אוהבים להגיד שהחרדים עוד מעט יהיו רוב בגלל ריבוי טבעי. הם יהיו רוב גם בלי ריבוי טבעי. כי הם החברה היחידה בישראל שגדלה.
יש 2 חברות בישראל שגדלות, החרדים והמסורתיים שגדלים ב0.5% לעשור. בסדר? שמנטרלים ריבוי, החילונים מתכווצים כל שנה, והדתיים לאומיים משמרים את עצמם. למה? כי הם יולדים אמנם פי 2 מהחילונים, אבל הם לא נותנים, הגמרא אומרת, נכון, תקנת אושה, באושה תקנו אב ייתן יותר מחומש, אבל הם נותנים חצי מהילדים שלהם לחילונים. בסדר? פחות או יותר. כן, בין שליש לחצי, תלוי איפה מחפשים, אבל אז הם לא מצליחים לגדול באופן משמעותי. כן? הם יולדים המון דתל"שים. וזה האמת, זה נתון. זה הצלחה של בלתי נתפס. ועולם התורה, אי אפשר שלא לראות, שהוא הצליח בצורה קיצונית, נכון? היה פה כלום ושום דבר בקום המדינה. ממש כלום, והיום יש ישיבות וכוללים, ובכל המקום לומדים תורה, וכולם לומדים, ויש ציבור עצום של 60-70 אלף אברכים. זה מספר שלא היה כמותו בכל ההיסטוריה האנושית. 60-70 אלף שיושבים ולומדים תורה. מתוך ציבור של 1.2 מיליון בני אדם. לא היה דבר כזה. ואם כן, אז זו הצלחה אדירה. אז מה יש לדבר? מה הבעיה? הבעיה היא, כמו שאמרתי, ממנה התחלתי ועכשיו אני אכנס אליה, שזה הצליח יותר מדי. זאת אומרת, אני לא חושב שהחזון איש דמיין שזה כל כך ילך טוב. אני חושב שהחזון איש חשב שזה לא ילך בכלל כמו שצריך, ולכן צריך לעשות הכל כדי שישאר משהו. קרה נס, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, וזה הצליח מאוד. ועכשיו, מה שקורה עכשיו זה סך הכל מה שקורה תמיד שמשהו מצליח יותר מדי, הוא מתפוצץ. כמו בלון שניפחת יותר מדי, יש לו איזה שלב של פיצוץ. עכשיו פה אנחנו נכנסים למשהו קצת ספקולטיבי. יש טענה שכל פעם שאני אומר את הטענה הזאת, אומרים לי שבגלל שאני מסתובב ביד עם פטיש, כל דבר נראה לי כמו מסמר. אבל אני אדבר מהנקודת מבט שלי, בסדר? כלומר, אפשר לחלוק על הניתוח הזה. אני חושב שקורה משהו בשנים האחרונות, והמלחמה האיצה את זה, אם כי הפולמוס על הגיוס קצת מרגיע את זה, אבל האיצה את זה, שהציבור החרדי לקראת משהו קורה. בסדר? אז מישהו היה אומר אם משהו קורה או משהו קורס. צריך לדון. אבל אני חושב שמשהו קורה ומשהו קורס, שניהם. מה שקורה, דבר ראשון, זה שפשוט המוני חרדים יוצאים לעבוד. המוני חרדים יוצאים לעבוד. למה? כי אי אפשר אחרת. זאת אומרת, אין מה לעשות. העסק הזה של לחיות במדינה טובה כמו שלנו, לא טובה מבחינה ערכית, טובה מבחינה חומרית. כן? שנותנת לנו את כל הכבישים היפים שסללו פה ברמת בית שמש ד' ואת כל השירותי רפואה ובריאות, זה עולה המון כסף, זה עולה מיסים. ומצד שני, נגמר הכסף לשלם לאברכים. נגמר, אין. והולכים ומגייסים, כן? מישהו אמר לי שעכשיו בברזיל יש יותר ראשי ישיבות ברזילאי. כן? היום מישהו שחזר מברזיל אמר לי, הלכתי, פגשתי את כל עולם התורה. יכלנו לעשות שם שיעורים לשנה שלמה. כי אין כסף. וזה, מה לעשות? מוציא אותנו לעבוד, באופן טבעי. יש כאלה אחרים שיוצאים לעבוד, לא בגלל שאין כסף, אלא בגלל שהם מרגישים שאין מקומם בבית המדרש. זה לא מספיק להם. ויש כאלה שזה טבעי להם לעבוד, אצל חסידים עובדים, נכון? יותר טבעי לצאת לעבוד. זה תמיד היה, וזה הולך ומתגבר. והבעיה הגדולה, וזה בעיקר אצל הליטאים, אבל במידה רבה יש את זה גם אצל חסידים, שבעצם כל החברה החרדית התעצבה לתת תורה לאנשים בבית מדרש. לאנשים שלא יצאו מהישיבה לעולם, שלא יצאו מהכולל לעולם. הכל, השיחות של המשגיחים, הספרי מוסר, המבנה של הכל, המבנה של הגני ילדים ושל החנויות ושל המסעדות, הכל בנוי בחברה מסוימת. הכל. צריך לדעת, חיים מתעצבים סביב עקרונות מארגנים. והחברה החרדית התעצבה סביב 3 העקרונות המארגנים שאמרתי. שזה
לבנות את עולם התורה בכל מחיר, וזה יצר את חברת הלומדים הליטאית, לשמר את הילדים שלנו בכל מחיר, וזה יצר שהולכים בבני ברק ב-40 מעלות חום, ביולי-אוגוסט, עם שטריימל וחם נורא, אבל זה לא משנה, כי זה ישאיר אותנו בפנים. וגם, נכון, אם מישהו קצת מפקשש בשבת בחסידויות מסוימות, זה גנץ פיין, אבל אם השטריימל מתחיל לרדת בגובה או יורד לגמרי, זה כבר ממש סטייה מהדרך, וזה אמיתי, זה לא מזויף. כלומר, מי שדאג למערכת הזאת הוא איש חכם מאוד. האנשים שעשו את האנשים חכמים, לא אנשים טיפשים. ואנחנו עסוקים גם בלחשוב שתמיד היינו אותו דבר, אז אי אפשר לשנות. אסור לשנות. חדש אסור מהתורה. לא משנה. לא, כי אם נשנה, אז הילדים שלנו יראו ששינינו, הם יגידו, אולי כל הזמן דברים משתנים. אז איבדתם את היתרון הגדול שלכם. אז גם אסור לשנות. וכל החברה החרדית בנויה על כל זה. מהטיפת חלב עד איך קוברים אנשים. הכל בנוי ככה. מהמחלקת יולדות במעייני שואה. הכל. ועכשיו, ברגע שחרדים יוצאים לעבוד, זה הצד הראשון. אגב, אני לא רוצה לדבר לך על גיוס. אני נגד גיוס חרדים. אני אגיד את זה באופן פשוט. אני חושב שגיוס חרדים זה דבר שכרגע הוא בעייתי מאוד. אני חושב שמי שרוצה להתגייס עושה מצווה גדולה. וטוב שהוא מתגייס, והוא יכול לעשות דברים טובים מאוד בצבא. וצריך לתמוך בו ולתת לו את כל הגב, אבל כרצון לגייס את הציבור החרדי, זה לא רצון שרוצה לתקן את הציבור החרדי, אלא להפך. צריך להכיר את זה. בסדר? כי ככה אני מאמין, ואני גם זוכר שזה התחיל מבג"ץ, ואני לא חושב שזו הסוגיה המרכזית. אני חושב שהסוגיה המרכזית זה לא להתגייס, אלא לעבוד. כי לעבוד זה לא, בלי זה אין חיים, זה לא יעבוד אחרת. אי אפשר שחברה כל כך גדולה לא תעבוד. ואם כן עובדים, אז זה דברים מאוד מאוד קטנים ומקומיים. זה לא יחזיק. עכשיו, ברגע שאתה יוצא לעבוד, אתה מפרק את כל הפרדיגמות החרדיות, אחת אחרי השנייה. א', אתה משנה. אתה משנה מאבא שלך. אתה משנה מסבא שלך, אתה משנה. הילדים שלך רואים שאתה משנה, הם אומרים לה, אם הוא שינה, גם אני אשנה. נכון, כולם מכירים את הסיפור על רב חיים מבריסק, יש לזה שתי גרסאות. יש גרסה עם רב חיים מבריסק, יש עם אדמו"ר מלכוביץ', אבל הגרסה ששאלו את רב חיים, איך אתה עושה הכל לא כמו אבא שלך? אז הוא אמר, אני עושה בדיוק כמו אבא שלי, גם הוא לא עשה כמו אבא שלי. כן? זה כמובן סכנה גדולה. ובית, חוץ מזה, כשאתה יוצא לעבוד, אתה מפרק את העולם הישיבות, עולם הכוללים, עולם התורה. אתה בעצם קורא תיגר על המבנה של העולם הזה. כי העולם הזה לא נועד שתיכנס אליו בגיל 5 ותצא ממנו בגיל 25. הוא נועד שתיכנס אליו בגיל 5 ותצא ממנו כשהבן שלך אומר לך קדיש. זה האידיאל. גם אם הוא אף פעם לא קורא, אבל זה האידיאל. ואתה מפרק את זה שבעצם אנחנו רוצים להמשיך בכל מחיר. כי אתה אומר, לא, יש מחיר שאני מוכן לקחת סיכון. אני יוצא החוצה, אני יוצא לחברה הגדולה, שם יש צרות צרורות. יש שם דברים שיכולים לפגוע בילדים שלי פגיעה אנושה, לפגוע בי פגיעה אנושה, להוציא אותי החוצה. זאת אומרת, במילים אחרות, הטענה הפשוטה שלי, זה שחרדים עובדים, הורסים, מפוררים את היסודות שיושב עליו העולם החרדי. ולכן, אז מה המסקנה של זה? אפשר להגיד, אז מה, לא נצא, אז מה אתה רוצה? מה, לא נצא לעבוד? מה פתאום? אני חושב שצריך לעבוד, אגב, לא בגלל שאנחנו חרדים או לא חרדים, בגלל שהתורה אומרת שצריך לעבוד. אני חושב שהאדם ישר צריך להתפרנס מיגיע כפיו. כמו שכתוב בתורה, שנשנה בנביאים ומשולש בכתובים ונמצא בכל מקום שיש. זאת אומרת, אני חושב שלעבוד זה לא לכתחילה או בדיעבד, אלא זה בדיעבד ללמוד בכולל הרבה שנים. דיעבד גדול. ואת התוצאות של הדיעבד הזה רואים בכולל. כן? מי שרואה אברכים, חוץ מזן מאוד מאוד נדיר, שאולי 15% מהאברכים, רוב האברכים מעל גיל 30, הם לא נראים מדהים. נגיד את זה ככה. יש ויש, אבל יש הרבה שהם בכולל
בגלל השוור, הרבה יותר מאשר בגלל שהם רוצים עכשיו לסיים את הש"ס. כן, יש להם מטרות אחרות. ובעצם, הדבר היחיד שיכול להשאיר אדם בתוך העולם החרדי, ואני משתמש פה עוד פעם, החרדי, לא אכפת לי אם מישהו מגדיר את עצמו כחרדי או לא חרדי. אתה באת מרקע חרדי, אתה חרדי. זה אי אפשר לצאת מזה. אין המרת דת. היום יש ניסיון לעשות המרת דת בחטיבת חשמונאים. רוצים להמיר, כולם רוצים להמיר את החרדים. זה נורא, החילונים רוצים להמיר את החרדים, השמאל הקיצוני רוצה להמיר את החרדים, וגם החרד"לים רוצים להמיר את החרדים. אז כל אחד תופס גזרה לפי העניין שלו בחיים. השמאל תופס את החרדים העובדים, החרד"לים תופסים את חטיבת חשמונאים. זה לא עובד. זה לא עובד. אי אפשר לעשות למישהו המרת דת. כן? בדרך כלל אתם יודעים מה קורה שמנסים להמיר למישהו דתו? הוא יוצא חילוני. זה בדרך כלל התוצאה. הוא לא אוהב את הדת הקודמת, שהרגת לו, ולכלל הדת החדשה הוא לא מגיע. כי ה-DNA הרוחני שלו אחר. אז החשמונאים נורא מנסים עכשיו לעשות להם המרת דת, להיות חרד"לים. אני חושב שזה אסון. זה לא יעבוד. בכלל לא היה צריך להביא למפקדים חרד"לים. אמרתי לך מה אני חושב, היה צריך להביא למפקדים דרוזים. זה היה הכי מוצלח. לא חרד"לים. כי דרוזים לא מיסיונרים. בדת שלהם אסור מיסיון. והם גם לא יפריעו לנו לשום דבר, נכון? עם הדרוזים אנחנו מסתדרים. אנחנו לא מתחתנים איתכם, אתם לא מתחתנים איתנו, אנחנו מכבדים את המנהגים שלכם, אתם מכבדים את המנהגים שלנו. לא אוכלים את האוכל שלכם, אתם לא אוכלים את האוכל, הכל טוב. בסדר, אתם לא מאיימים עלינו בכלום. החרד"לים עושים מיסיון. ולכן זה רעיון רע מאוד. ולכן, מילא צריך להישאר חרדים. אין ברירה אחרת, זה מה שיש, זה מה שאנחנו, אי אפשר אחרת. ומה יש? מה יש? יש צורך בתורה חדשה. זאת אומרת, צריך תורה, כי אם זה יהיה מנותק מהתורה, אז לא יהיה כלום. צריך תורה שהיא תורה כזאת, שהיא יכולה לתת מענה לחיים שלא מתחילים ומסתיימים בבית המדרש. שמתחילים בבית המדרש ומסתיימים בעולם המעשה. חייבים תורה כזאת, ומילא היא לא יכולה להיות אותו דבר בשום דבר. כי היא לא יכולה להתבסס על השיחות של המשגיחים, גדולי המשגיחים מהדורות הקודמים. כי הם דיברו לאנשים שהייעוד שלהם היה להיות אברכים. היא לא יכולה להתבסס על שיחות של משפיעים שדיברו על עולם שבו אתה לא רואה שום דבר מחוץ למסגרת החרדית. כי אנחנו רואים מחוץ למסגרת החרדית. מי פה אין לו סמארטפון? שירים את היד, נעשה את זה פשוט. וואו, איזה שקט טוטלי. עכשיו, אתם מבינים? עכשיו, הנה, עובר לעשייתה. אנחנו פוגשים את העולם כל הזמן, נכון? כל הזמן נפגשים העולם. עכשיו בעצם, המפגש הזה, אם לא תהיה תורה חדשה, אם הוא לא יהיה מתוך חיבור לבית מדרש, לעולם של תורה, לעולם של רוח, לעולם של שייכות, החרדים החדשים, החרדים העובדים, זה יהיה דור או שניים. אתם יודעים למה? כי הם יעשו בדיוק מה שעושים המזרוחניקים. הם ילדו המון ילדים חילונים. המון, זה יתפרק לגמרי. זה יתפרק לגמרי. אין סיכוי שזה יוכל להחזיק מעמד. אתה לא יכול להגיע בלי שום זהות עמוקה וחיבור שורשי לתורה, בתור יהודי מאמין, ולהתמודד עם העולם בחוץ. בארצות הברית זה עובד לא רע. בארצות הברית הם מחוברים לבית מדרש. בארצות הברית זה עובד מצוין, גם בארצות הברית, ועוד יותר, אגב, בארצות הברית מתחרדת. זאת אומרת, החרדים בארצות הברית לומדים מפה. אבל באירופה, בצרפת, בבריטניה, יש מודלים כאלה. זה עובד מצוין, ומשם צריך ללמוד, אני מסכים איתך. זה המקום ללמוד ממנו. למה? כי פה, לצערנו הרב, יש איזושהי החלטה של רוב גדולי הדור, הליטאים, וגם חלק גדול, היום זה כנראה החלק המרכזי של האדמו"רים, שהפרויקט הזה של החרדים החדשים צריך לתת לו להיכשל. יראו שזה לא עובד, ויחזרו הביתה. זו התפיסה, לפחות בעולם הליטאי. באופן חד משמעי.
בואו ניתן להם לצאת. העיקר אגב, שהם יצאו. שהם יגידו, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי. שיצאו החוצה. איש ואוהליך ישראל, כל אחד ילך, יתפקרו שם בחוץ, יעשו מה שהם עושים, רק שנשמור על הפח השמן הטהור שלנו. כולם רואים לאן זה הולך, זה הולך למקום לא טוב, ולכן זה ייכחד. אני חושב שזו מחשבה לא ריאלית. זאת אומרת, בלי להיכנס לשאלה האם זה נכון או לא נכון מבחינה רוחנית, זה חסר התכנות. כי היציאה לעולם, בגודל של החברה החרדית, היא מחויב המציאות. לא יכול להיות אחרת. ולכן חייבים, פשוט חייבים. אם אנחנו רוצים, וזו שאלה, אני חושב שזו רק תשובה אחת לגיטימית, אבל זו שאלה אמיתית. אם אנחנו רוצים שהילדים שלנו ימשיכו אותנו, חייבים תורה חדשה. וצריך מודל חדש חברתי. תורה חדשה זה לא רק ברוח, זה לא רק רעיוני, זה לא רק מחשבתי, זה גם ביצועי. זה לא יכול לראות אותו דבר. למשל, אתה הזכרת מה שקורה בחוץ לארץ. בחוץ לארץ יש מודל יפה מאוד. א' כל, הם לא מקוששים תקציבים. הרי פה התרגלנו שאת העולם התורה יש לו תורמת אחת יותר גדולה מכל התורמים גם יחד, איך קוראים לה? מדינת ישראל, נכון? מי לנו כמותה שמחזיקה את עולם התורה. ובחו"ל אין מדינת ישראל, המדינה לא משלמת על תורה, אז מה עושים? נורא פשוט, עובדים, כן? וה-30% שלומדים, שזה מספר הגיוני, מקבלים כסף מה-70% שעובדים. פה זה לא עובד אגב, פה רוב החרדים העובדים לא תורמים מהישיבות גם אם מרוויחים לא רע. החרדים העובדים של הדור החדש. למה? כי בישיבות זרקו אותם, עכשיו הם תרום להם. הם לא מחבקים אותם, אין קשר. זה לא תנועה שהולכת ביחד. זה חייב שזה תהיה תנועה שהולכת ביחד. זאת אומרת, אני חושב שהחרדים העובדים, מה שהם צריכים להצמיח מתוכם בתור התחלה זה אברכים. זה נורא מוזר, נכון? מזה ברחנו. אבל באמת צריך בית מדרש שיהיה מחובר, שיציע תורה שיכולה להתאים לכולם, גם לאנשים שנפגשים במציאות. ומתוך זה יהיה מקום גם לאברכים. זה מודל יפה, כמו שקורה בחוץ לארץ. עוד דבר, יש עוד מודל לא רע בחוץ לארץ, שלומדים חלק משעות היום. לא כל היום. אתה אברך 2 ביום, 3 שעות ביום, 4 שעות ביום. שאר הזמן אתה עובד. והמודל הזה, הוא לא משנה רק את הצורת חיים, הוא משנה גם את התורה. הוא משנה את התורה שאתה לומד. אני הייתי בצרפת, לפני, לא זוכר, 3 חודשים, משהו כזה. לימדתי שם בכולל של אנשים שהם עובדים חצי יום, לומדים חצי יום. זאת אומרת, הם מגיעים כל יום בבוקר, ולא, הם עובדים רופאים, מהנדסים, לא עובדים בעבודות פשוטות, נגיד את זה ככה. אנשים משכילים מאוד, שנפגשים עם העולם של הגויים כל הזמן. ובבוקר שהם לומדים תורה, יש שם אנשים בני 30, 40, 50, לא ראיתי כולל אחד בארץ שלומדים ככה. למה? כי כשאתה לומד 3 שעות בבוקר, אתה אחרי זה יוצא ליום עבודה, 3 שעות האלה הן יקרות לך מפז. אתה משקיע בהן, אתה עושה מה שאתה אוהב ומה שאתה מתעניין. ואתה בונה עולם של תורה, ואתה תלמיד חכם, אתה מחובר לעומק של התורה. אם העולם של החרדים החדשים לא ילך לכיוון הזה, אלא לכיוון של נהנתנות וספיגה חסרת כל בקרה של חילונות, אז זה יקרוס תוך דור. זה יהיה אפיזודה חולפת. זה יהיה משהו שהיה ונגמר עוד. כמו הציונים שהחזיקו 2 דורות. נכון? הקימו את המדינה, עוד דור, זהו נמחק, אין כלום משנות ה-80. מה יש היום? מה? סתם חילונים מבולבלים, וא' כל מתקרבים למסורת הרבה מהם, וב' הם מבולבלים לו. חלק נהיים אולטרה פרוגרסיביים, מרגישים קוסמופוליטיים, ואין ציונות חילונית היום, יש רק ציונות דתית. אין היום התחייה וזה מה שהיה פעם. פעם שמעון פרס ורבין וישראל גלילי בנו את יהודה ושומרון. היום הם רוצים, המנהיג שלהם היה מוכן לעשות ביהודה ושומרון טיהורים אתניים, לא של ערבים.
אז כאילו באמת, זה לא... ככה זה נראה שמשהו מתפרק. ומה המקום של הטכנולוגיה בכל הסיפור? מה? מה המקום של הטכנולוגיה? לדעתי זה טריגר גדול. אני חושב, עוד פעם, תראה, ראית את ההצבעה פה על הסמארטפון? זה חשוב. לא, מה המקום של זה בהתהוות של התנועה החדשה? אני חושב, עוד פעם, שהטכנולוגיה עשתה לנו דברים מאוד מאוד בעייתיים, והביאה איתה ברכה גדולה. הברכה הגדולה זה שאנחנו מכירים מה שקורה בעולם, זה חשוב מאוד, אנחנו יודעים מה קורה סביב. זאת אומרת, אין שום ספק שהטכנולוגיה מוציאה חרדים לעבוד. ולא רק בגלל שיש משרות פנויות בהייטק. אני מתכוון להגיד, יותר ממה שזה מצליח חרדים לעבוד, שאני בתור חסיד, לא יודע אם זה יותר קשור לחסידים, כן. הטריגר הגדול שלי זה המפגש עם הטכנולוגיה, לא עם יציאה למקומות עבודה. אפילו מקומות חילוניים. כן, אבל אני אגיד לך, אני חושב שיש קשר בין הדברים. כלומר, אם אתה נשאר מאוד מאוד שמור בתוך העולם החסידי, אתה יכול גם להיות בלי סמארטפון. ואם אתה יוצא לעבודה, אתה חייב סמארטפון. נכון? אם אני יוצא לעבודה בלי סמארטפון, יכול להישאר חסיד אורגנל. לא, באיזה עבודה? בעבודה חסידית. כן? זאת אומרת, לא בשוק העבודה הגדול. וזה כבר לא מזין את עצמו. אין מספיק עבודות. היציאה היא מחויבת המציאות. אני חושב שזה מבורך גם. כי אני חושב שיש פה פוטנציאל גדול מאוד. אבל זה חייב ללכת לשם. ולכן, ובזה אני, אחרי זה גם אתם יכולים לדבר, זה יהיה המשפט האחרון. וואו, דיברתי הרבה יותר ממה שתכננתי. לכן אני חושב שהמשימה הגדולה שצריכה להיות לכולנו, זה להפוך את התנועה הזאת, כי זו תנועה של חרדים שיוצאים לשוק העבודה, שיוצאים לעולם הגדול, לתנועה שיש לה בית מדרש, שיש לה מחשבה מאחוריה, שיוצרת גם זהות ושייכות. זה יכול לעבוד עם מנהיגים? מה? זה יכול לעבוד עם אדמו"רים? אני אגיד לך סוד, בכל תנועה גדולה, קודם התהוותה התנועה ומתוך זה צמחו המנהיגים. אף פעם לא בא מנהיג מבחוץ. הבעל שם טוב היה תנועה מסוימת. הבעל שם טוב הוא דוגמה מצוינת לזה, שאנחנו בלי התלמידים שלו כנראה לא היינו יודעים שהוא היה קיים. זאת אומרת, יש שני אנשים שבזכותם אתה מודע לקיומו של הבעל שם טוב. אחד נקרא המגיד, והשני זה רבי פנחס מקוריץ. ששניהם הפיצו את החסידות כל אחד בכיוון אחר ובדרך שלו, והפכו את זה לתנועה. הבעל שם טוב לא היה תנועת החסידות בזמן הבעל שם טוב. היה חסידות שלו, היו תלמידים, אבל זה יכול היה להיגמר בה במידה שזה נוצר, אם לא היה מי שיהפוך אותו למנהיג של החסידות. במילים אחרות, זאת אומרת, החיפוש אחר מנהיגים הוא מובן. ועוד יותר, בתור מי שמגיע מחברה שרגילה למנהיגות, זה עוד יותר מובן שרוצים מנהיגים. אבל אני חושב שהמנהיגים ייצאו מתוך שתהיה תנועה, מתוך שיהיה דיון, מתוך שיהיה עניין, מתוך שיהיה ויכוחים, על איך זה אמור להיראות, מה צריך לעשות. מה אתה שונה מהדתי לאומי? מה? מה ההצעה שלך שונה מהדתי? מה ההצעה שלי שונה מהדתי לאומי? בעצם זה אותו... זה לא מתחיל אפילו. זה לא שונה, זה לא מתחיל. להם יש זהות קהילות, ישיבות, מערכת. השפה הדתית-לאומית היא שפה חילונית. כלומר, השפה הדתיים-לאומית... מה? אבל זה לא נקודה, זה הכל. הדתיים-לאומיים, הסיבה שהם יוצאים בשאלה, ומאידך שהם מסתדרים כל כך טוב בעולם החילוני, זה כי הם פשוט מדברים את אותה השפה. גם עולם החרד"לי? מה? גם עולם החרד"לי? העולם החרד"לי זה מרתק, הם עושים הכל כדי להיגמל מהשפה הזאת וזה לא עובד להם. זאת אומרת, מה זה לא עובד להם? עוד 2 דורות זה יעבוד להם אולי, אבל הם עושים הכל. עכשיו אני אגיד לך תשובה פשוטה. הסיבה שזה שונה מהחרד"לים זה לא רק... נגיד ויהיה חרד"לים שדוברים שפה משלהם, זה לא השפה החרדית. אתה מבין? זה לא השפה החרדית. כלומר, אתה דובר שפה שונה משלהם. הם לא מכירים את העולם, אני מכיר אותם טוב, הם לא מבינים במילימטר את העולם החרדי. כלום ממש. איפה? דיברנו על זה לפני זה, נכון? בורים ועמי ארצות. גם החרד"לים בטוחים שהחרדי זה היהודי האמיתי. נכון, בוודאי, פשיטה, הם הכי בטוחים בזה, מה זאת אומרת? כן, הם רואים לשים לבנה ולהשתחוות. מה? אז כל ההתנגשות הזאת זה בעצם רגשי נחיתות. מה פירוש? איזה התנגשות? איפה אתה רואה התנגשות? יש איזשהו כעס, איזושהי טענה על הבית מדרש החרדי. למה אתם לא מכירים בנו?
למה לא מכירים בתורה שלנו? פשיטה שזה נובע גם מרגשי נחיתות, אבל יש פה גם טענה אמיתית, שהם אומרים, תראו, אנחנו כבר מאוד קרובים, למה אתם לא רוצים להיות כמונו? תראה, החרד"לים פתרו הרבה בעיות שיש בעולם החרדי, זה נכון. הם פתרו, יש אצלם דברים שהם הצליחו לפתור את הבעיות מבלי ליצור בעיות אחרות. כלומר... תנועה של 20 שנה, זה לא איזה משהו... נכון, תנועה של 40 שנה, שב-20 שנה האחרונות היא גילתה את עצמה. אתה צודק, אבל זה לא, זה החיסרון הגדול של התנועה הזאת, שאף אחד לא יודע לאן זה ילך. זה מחזיק, שאלה גם מה אחוזי הנשירה שם. הרבה יותר נמוכים מהדתי-לאומי הקלאסי, הרבה יותר גבוהים מהחרדי. הרבה יותר גבוהים? מהחרדי, כן, חד משמעית. יש נתונים, אם אתם רוצים את הנתונים, אני אגיד לכם אותם ככה, יש נתונים, זה הלשכה וכסטטיסטיקה. מתוך 1,000 חסידים, כמה עוזבים אתם יודעים? מה? 5. כמה ליטווקים? לא. יותר. 12, 13. כמה ספרדים? ספרדים ש"סניקים, כי אי אפשר להפריד אותם עם הליטווקים מהספרדים. 18, 19. כמה? 80. מתוך 1,000. כן. כמה חרד"לים? לא אחוזים, זה מתוך 1,000. כן. מספרים. 80 מתוך 1,000. 8%. וכמה חרד"לים? 100. אבל מה זה הסטטיסטיקה? לפי מה נמדד? לפי איפה התחלת בכיתה א' ואיפה אתה בגיל 40. אבל איפה הילדים שלך? גם בתוך המיינסטרים, כן, לא שם, אבל גם בתוך המיינסטרים, לא יודע להגיד את זה באחוזים, אבל חלקים מאוד מאוד גדולים, לא איפה שההורים שלהם היו, הם לא לומדים, הם לא שולחים את הילדים שלהם איפה שהכל השתנה, אז למה זה לא נדרש? זה לא, עוד פעם. אנחנו יודעים שבצבא מגדירים את האחוזי גיוס לפי מלא חוזרים בשאלה, או כאלו שממש לא היו רוצים שיגדירו אותם כחרדים, נכון. בגלל שהם נולדו במוסדות חרדים, הוא ימות חרדי רק בגלל הדבר הזה. נכון. אבל בסוף זה, אם ככה מתייחסים על הסטטיסטיקה, הסטטיסטיקה לא נכונה. שוב, אני לא אכנס לך לכל החשבונות של זה, אבל יש, המחקר הזה שעכשיו הזכרתי, יש פה מלא עשו עבודה מאוד מאוד גדולה כדי לבחון את תחושת ההמשכיות. כלומר, כמה מרגישים שהם ממשיכים את ההורים שלהם. בסדר? והמספרים דומים למספרים שאמרתי עכשיו. אבל אני באמת לא חושב שזה המדד היחיד בעולם. אני לא חושב שזה המדד שצריך... מה? ברוב השיח שאמרת, וכאילו, אתה מסתכל על זה במונחים תרבותיים חברתיים, אתה מחלק את זה למודל, ומי שהכי הצליח לשמר, ככה אתה מודד את ההצלחה. לא, אני מודד, לא. לפי ההגדרה של הציבור החרדי עצמו. בסדר, אבל אין פה שיח של צדקת הדרך, של ערכים, ערכי תורה, איפה הכל זה נכנס. ערכים, מה הקשר בין הערכים לבין החברה החרדית? נכון, זו השאלה. מה אתה מדבר איתי על הערכים? וזה היה בדיוק השאלה. למה אתה מדבר איתי על ערכים? ערכים, תשאיר גם משהו מהמזרוחניקים בעולם. יש להם ערכים, מה אתה צריך ערכים? תגידי, מה אתה עושה עם ערכים? אתה חרדי, מה יש לך לעשות עם ערכים? כן, זה לא חשוב. מה? מי שבא ממקום שמאמין בשלושת הדברים שאמרתי, כן. שילוש הקדוש. כן, שילוש הקדוש, זה אתה אמרת. אני חושב שזה הגדרה שהיא אמיתית, כלומר, אני לא אומר אותה בביקורת, אני אומר אותה בהשתאות אל מול ההצלחה לעמידה בהגדרות. אבל אני אשאל אותך ככה, מה המטרה בחיים של הרבי מוויז'ניץ? מה המטרה שלו? בואו ננקה כל ציניות לרגע. סתם, למשל בעלמא, הרבי מבאז', לא משנה. מה המטרה שלו? מה יהיה הצלחה אצלו? אמיתית, הצלחה. לשמור על המקום שלו מול האחר. המקום. בואו, נוריד שנייה את הציניות. למה? לשמר. נוריד את הציניות. להגדיל חיילים. כשהוא מסתכל על החסידות, מה המטרה שלו? יותר אנשים מאותו סוג. אני לא הייתי מגדיר את זה ככה. אני הייתי אומר שכמה שפחות אנשים ייפלו בדרך. והוא מצליח בצורה בלתי רגילה. איך אפשר לא להעריץ את זה? מה? בגלל הגדילה. לא, אני לא מסתכל על צמיחה, אני מסתכל על כמות העזיבה. בגלל כמות הזיבה. שהיא מינורית, נכון, כן. אבל גם אחוזי ההשוואה הם מאוד נמוכים. עכשיו אתה בא לי, איך קוראים לך? אז רפאל בא ומדבר איתי על הערכים. למי אכפת מהערכים? לא הבנתי את זה. לא, השאלה היא בעצם, אתה אומר שחייבים להמשיך אתה רוצה לדעת, אם היינו בשיעור תורה עכשיו,
על כל נושא אחר בעולם, אפשר לדבר מה הקשר בינו לבין ערכים. אני בעד ערכים, שלא תבין אותי לא נכון. זה פשוט, זה שהחברה החרדית תצמיח חברה ערכית, מבחינתי זה משול ערך לזה שהמזרוחניקים יצמיחו חברה של תלמידי חכמים. בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, בחברה החרדית יש מצוות, יש תלמוד תורה, יש קדושה, אין ערכים. זה לא חלק מהשיח, ערכים זה לא חשוב. בוודאי, אבל כרגע קורה הפוך. מה? איך הם יעשו את זה? אני אסביר, כרגע, עוד פעם, לצערי הרב, אני אסביר את זה. לדעתי, אם החרדים החדשים לא יהיו מחוברים לעולם התורה והבית מדרש, אז מה שיקרה זה נורא פשוט. הם יישארו עם כל הדברים הרעים של החרדים, ויתפרקו מהדברים הטובים. מה זה אומר? הם יהיו גזענים, כמו החרדים המקוריים. הם יעשו מכסות. אני אומר, מישהו סיפר לי עכשיו בדיחה, שבאיזה פרויקט צבאי, אני לא אזכיר את השם שלו, כי אני מצולם, אבל לא רצו, זה פרויקט צבאי של חרדים, מאוד מאוד יוקרתי, לא רצו להכניס רק אליטות חרדיות, משפחות טובות, אז אמרו, צריך לעשות מכסות לספרדים, כמו שאנחנו רגילים. לא, אז אמרו, אבל איך נגיד לצה"ל... אמרו, איך נגיד לצה"ל שאנחנו עושים מכסות? זה לא... אז חשבו, אחד אמר, יש לי רעיון. הלכו למפקדים של צה"ל, אמרו להם, תקשיבו, אנחנו רוצים לקבל כמו שאתם מקבלים ל-8200 וחיל האוויר, בסדר? כן. זאת אומרת, שורה תחתונה, את זה ישמרו. מה עוד ישמרו? את החוסר ערכים. מה זה ערכים? ערכים זה בעצם, עוד פעם, מה הבעיה? ערכי תורה זה לא ערכים? תראה, אצל המזרוחניקים יש דבר נפלא, שגם הדתל"שים שלהם, אצל המזרוחניקים הכל זה ערכים. הכל. זאת אומרת, למה? אתה אומר על ערכים אוניברסליים? לא, ערכים הכוונה שהוא עושה משהו, הוא מחפש, הוא לא מקיים מצווה כי זה דבר קדוש, הוא מקיים מצווה כי יש ערך מאחוריה, ערך הרעות, ערך האהבה, ערך התנדבות. ערכים, התנדבות, הוא חושב, הוא מגיל אפס גודל על ערכים, על אהבת הארץ, על נתינה, על התנדבות, על זה. החרדים. אני אסביר. מזרוחניק בחיים לא יחשוב איך לעקוץ. אתה מבין? הוא לא יחשוב איך לעקוץ. הוא לא עוקץ. נכון עכשיו יש את הסיפור עם האח של ראש השב"כ? אני בטוח שזה שקר גמור. רגע. אפריורית. על איזה חסד? מזרוחניקים לא עושים דברים כאלה. איזה חסדים? איזה? תן לי את הדוגמה. זה כי אנחנו גלותיים. לא. זה בן אדם עצמי, זה לא... לא, עוד פעם, זה לא רק גלותי. ומה עוד? אני מבין מה אתה אומר. מה? שוב. ערך של דבקות בשם. זה לא, חסד. זה קדושה, זה המזרוחניקים לא מכירים את זה. איזה? אני אסביר עוד פעם. אנחנו נעקוץ את הממסר, לא נעקוץ אנשים. גם החסד שלנו זה... יש מצב להסכון. לא, עזבו שנייה את העסקונה, אני אסביר עוד פעם. מרגש אותך ללכת להתנדב בחולון? אצל המזרוחניק, מה זה להיות אדם ירא שמיים? זה להיות איש טוב. זה לא ערכים. בסדר? אצל הליטאי, מה זה להיות אדם ירא שמיים? זה להיות למדן גדול. כן? זה לא כל כך קשור אם אתה איש טוב או לא. בסדר, פעם אמר לי, איזה ראש אישי וחשוב, הוא אמר לי, בזבזנו את כל האנרגיה על מצוות שבין אדם למקום, נגמר לנו המקום לבין אדם לחבר. כן? המכסה התמצתה. עכשיו, זה הכי גרוע, כי ברגע שאתה מאבד את הבית החרדי שלך, אתה לא תצמיח פתאום ערכים כמו איזה מזרוחניק, שצמח על זה מגיל אפס. אז מה אתה תישאר? אתה תישאר הפקרות אחת גדולה, באמת. ולכן זה סכנה גם למדינה, לא רק לציבור החרדי. כי להערכתי זה יהיה בשלב מסוים חצי או רוב החרדים. איפה הם יצמיחו ערכים אם הרב אומר שאין להם? אני לא מתיימר לזה שיצמיחו ערכים. מה? מה כן? פרקטית, יש פה פרדוקס. פרקטית, אני אגיד לך מה צריך. אני אגיד, אז אני יכול להתקדם עם זה. דבר ראשון, אני חושב שצריך לקחת דבר אחד מאוד חשוב מהחסידים, דבר אחד מאוד חשוב מהליטווקים. דבר ראשון זה את השייכות. השייכות שיש אצל החסידים, הזהות, החיבור השורשי העמוק לבית. זאת אומרת, בשפה מודרנית הייתי קורא לזה אינטימיות. להרגיש בבית, ליצור חבורות שנפגשות ביחד, קהילתיות, חבורות שנפגשות ביחד ולומדות תורה בעבודת השם. זה נהדר,
זה חשוב מאוד, זה קדוש, זה גבוה מאוד מאוד. זה דבר אחד. זאת אומרת, לעשות את זה בצורה כזאת שיהיה בית לחזור אליו כל הזמן, וגם שהילדים שלנו יראו את הבית הזה כל הזמן, יראו את הבית הזה בסעודה שלישית, יראו את הבית הזה באמצע השבוע, הם ירגישו שיש מקום, יש חבורה. שזה במידה רבה לחזור לחסידות המקורית. ולמה זה רלוונטי לערכים? מה? לא, עזוב, אמרתי, אין ערכים. אין ערכים. ערכים הם עצרו מחוץ לרמת בית שמש ד'. מה? מאיפה זה בא להביא אותנו? למה זה כל כך חשוב? לקדושה, לדבקות, לזהות ולחיבור. כי בסופו של דבר, התחושה הראשונה זה תחושה שאתה תלוש. שאתה תלוש, אין לך בית. ופה, שאתה בחיבור, בדיוק, זה העוגן של הכל. מה נשמע את להמשיך עם הבית מדרש. זאת אומרת, להבין שבעולם שלנו, הרי אנחנו לא נלך לעבוד, לפחות רובנו, הסיפור פה לא על מי שהלך להיות נהג משאית, או למכור ארבס לפני שבס. הסיפור פה הוא על מי שהולך להייטק. 2%. מה? 2% מהמגזר החרדי משולב בהייטק בישראל, זה המספר. אז בואו נראה תוך כמה זמן זה יהיה 20%, בסדר? השוק ההייטק רודף אחרי חרדים היום כמו אחרי זהב, בסדר? כי הם פשוט הייטקיסט, בעיקר אחרי חרדיות אמנם, אבל גם אחרי חרדים, כי הם פשוט כוח עבודה יותר זול והרבה הרבה הרבה יותר נאמן. הרי בהייטק כל אחד, אתם יודעים איך זה בא? מכירים את העולם הזה? כל אחד בא, אומר לבוס שלו אחרי שנתיים, אני כבר מכיר את המקצוע טוב, עכשיו איך תכשיר מישהו שנה, בסדר? או שתכפיל לי את המשכורת או שאני עובר לחברה הבאה. כל אחד מתנהל כמו נסיך, זה ההייטק. אז מה קורה עם החרדים? החרדים לא אוהבים את הדברים האלה, לרוץ בין מקומות, פתחו לו ליד הבית, הוא יישאר שם 10 שנים. בכלל, חרדיות שהיא עסוקה בעבודה הקדושה של להיות אשת אברך, להחזיק את כל העולם כולו במשרה שלה, אז היא גם לא מדברת הרבה תוך כדי העבודה, היא יושבת כל היום. מה? נכון, זה לא רק חרדים חדשים, זה יוצר, אגב, זה יוצר בעיות גדולות מאוד. זה יוצר בעיות גדולות. אני יכול להגיד לך שפעם בשבוע יש לי סיפור של שלום בית שנולד מאישה שהיא בהייטק והבעל שלה אברך פשוט. בסדר? עכשיו תגיד, מה, למה אתה מדבר? מה זה אברך? הוא לא פשוט. הוא אברך, הוא מחזיק את העולם, הוא עושה... מה לעשות? במציאות הוא מוציא את הילדים מהגן. הוא נהיה אישה והיא נהיית איש. אז זה עושה בעיות בזוגיות. כן? רגע, עוד לא סיימת את הנקודה. רגע, ואז בעצם ללמוד תורה. ליצור תורה, הליטאים, מה יפה מאוד אצל הליטאים? הליטאי, אפילו אם הוא רוצה להיות כופר, הוא מוציא את הספרים, בונה תורה שלמה, כותב 20 כרכים, ואומר, הנה, יש לי הצדקה למה אני צריך להיות אפיקורוס. נכון? הוא לא אומר, אני חלש וזה... ככה הליטאים היו בכל הדורות. כמה הקדישו אנרגיות, ביאליק וזה, להסביר למה הם אפיקורסים. מלא. צריך להקדיש המון אנרגיות תורניות, ליצור תפיסת עולם תורנית, להיות מחוברים לבית מדרש, ללמוד תורה, להיות מחוברים, לנהוג מעולם התורה כל הזמן, להישאר, אם אני עובד במשרות גבוהות, אני צריך גם להיות במדרגה מסוימת בתורה. לא להפוך להיות יהודים, שעכשיו עשו סקר היום, מישהו סיפר לי, ש5 שנים אחרי שבדקו כמה אלפי חרדים שיצאו לעבוד, 5 שנים אחרי, 90% העידו שהם לא פתחו ספר אחד בחצי שנה האחרונה. כולל 2 מקרא 1 תרגום. כן? 90%. 90% לא פתחו ספר. מה? זה גם 90%, בסדר. זה בישיבות החסידיות. אתה אומר, זה מנהג אבותינו בידינו. בסדר, אין בעיה. חסידים לא עושים 2 מקרא? יש פה פרדוקס, חייבים לגעת בו. יש תנועה, החבר'ה יש פה תנועה חדשה שיוצאת מהמיינסטרים. אז יש את האנשים שיוצאים כי באמת הרגישו צורך לצאת, כי המקום הזה כבר, הוא היה עקום מדי, ויש אנשים שבאמת נפלטו כי הם השוליים והם יהיו נגד. עכשיו מה שנוצר זה שכולנו, שני החלקים האלה נמצאים באותו משבצת. איך אתה יוצר את ההבחנה הזאת? האחד רוצה לייצר מקום טוב, מבחינה רוחנית והמשכית. השני מחפש מקום של נהנתנות, צריך לזרוק אותו ולקיים בו 4 מיטות בית. איך אתה עושה את ההבחנה הזאת? מה? שים פה שלט, כמו תהיה חרדי קצת. שלט שמה? שמישהו מדבר בתפילה? איך אתה עושה? אנחנו אנשים שיצאנו מהמיינסטרים, יצאנו מהישיבות, אנחנו מאסנו בכל ה... הכל בסדר. צריך עוד פעם, אני אומר עוד פעם, החרדיות הנהנתנית זה מזיק ברשות הרבים. בסדר? עכשיו, צריך להבחין טוב טוב. בכולנו יש נהנתנות.
זה לא שיש קבוצה כזאת וקבוצה כזאת. 90% מהחרדים החדשים הם על הרצף הזה, במינונים שונים. בסדר? אבל הקצת סטרא אחרא ממש שיש, זה דבר שהוא פשוט, הוא ישמש לשתי מטרות. א', הוא יצדיק את המיינסטרים החרדי השמרני, שהם יגידו, תראו איך זה נראה חרדי חדש, מה הוא עושה, הוא טס לקפריסין ועושה מסיבות חילופי זוגות, כן? כי זה דברים שכבר קורים. וב', זה פשוט יפרק את החרדים העובדים, כי זה יוביל לתוצאות שאחריתם יהיה שורנו. מה יפרק הנהנתנות? אם החרדי, הסוג החדש הזה של החרדים העובדים, הנהנתנות מבחינת... עם רכב מכוער וזה נהנתנות? לא, בקצה של הקצה, בקצה של... עוד פעם, יש... אני אדייק את זה, בסדר? ברשותך. אם אדם יצא לעבוד, עכשיו הוא כבר לא אברך, הוא בהייטק, הוא עורך דין, אז יש לו יותר כסף. אז הוא רוצה לחיות יותר טוב ממה שההורים שלו חיו, לצורך העניין. אדם מערבי, קלאסי. מבורך לחלוטין בעיניי, מבורך. למה מערבי? זה גם קשור למערביות, אבל זה גם קשור קפיטליזם. לא, זה טבע אדם. יש לי, אני רוצה לחיות יותר טוב, מה הבעיה? זה לגיטימי לחלוטין. אני יכול להגיד לכם, אני אספר לכם על עצמי, אני מרוד, חייתי כמו אני מרוד, כמו חרדי טוב חייתי, כן? היה לי אוטו אחד מ-20 שנה אחורה, שהייתי צריך לצעוק עליו בשביל שהוא יתניע, בסדר? חייתי, אתה עוד ראית את האוטו הזה, לא? כן, ראיתי. ואחרי זה נהיה לי כסף, אז יש לי חיים יותר טובים. אני חושב שזה לא בושה, זה בסדר גמור, זה טוב. זה גם לגיטימי, הבן אדם עובד קשה, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, למה לא? יש תופעה של חרדים שסופגים את הערכים החילוניים, והחרדיות שלהם היא איזשהו מופע חיצוני, סוציולוגי, קלוש בלבד. זאת אומרת, הוא נשאר עם כיפה שחורה, איכשהו, או לא שחורה, לא משנה, נשאר עם כיפה, והבגדים האלגנטיים של אשתו מזכירים איזה לבוש חרדי, אבל באמת שבאמת הם חילונים גמורים. איזה סוג חילונים? אני מנסה להגיד... חילונים, נהנתנים, שמאלנים, שספגו... חביה או חילוני נהנתן שהולך למועדונים בברים? אז יש, בעממי יותר יש את הסוג השני, ובאליטיסטי יותר יש את הסוג הראשון, ושניהם טרפה ונבלה. זה טרפה וזה נבלה. נהנתנות פסולה. נהנתנות, עוד פעם, נהנתנות שהיא... עבירות? בפשטות זה גם תמיד מוליד עבירות, בסדר? זה תמיד מוליד עבירות. זה תמיד מוליד עבירות. רב דוד לייבל אמר באיזו שיחה מאוד מפורסמת שלו שצולמה, הוא אמר, אני לא מבין מה הבעיה, כתוב בשולחן ערוך, בסימן קנ"ו, אחר כך האדם צריך ללכת, נכון, אחר כך ילך לפרנסתו, שכל תורה שאין עם המלאכה, סופה בטלה ובעוררת עוון. צריך להקשות עליו, להגיד לו, יש עוד סעיף בשולחן ערוך. בסימן, נדמה לי ש"ז, סעיף ט"ו. שם כתוב שאסור לקרוא בספר עמנואל, נכון? אם אתה יוצא לעבוד וזה גורם לך, שיתקיים בך, אל תפנו אל האלילים, אל תפנו אל מדעתכם, אז צריך לראות איזה שולחן ערוך, איך מסתדרים שני השולחן ערוך ביחד. כלומר, מילים אחרות, אם אתה רואה שמזלזלים כבר בהלכות פשוטות, וזה קורה, אני נפגש עם זה. נפגש עם זה בהמונים. אני רואה המון כאלה, שמגיעים למצב שההלכה היא כבר דבר מיושן, ואין שום חיבור, הכל ציני לחלוטין. עם הציניות נשארו. אבל זה לא קשור לצאת ללמוד, סליחה, זה שתי דברים שונים לגמרי. מה זאת אומרת? היום, כאילו, לצאת לעבוד זה דבר בריא, כשבן אדם עובד... אני מסכים. לא, זה מה שגם הרב לייבל מגיע ואומר. אדם שיוצא ועובד, הוא מביא סיפור, הוא מביא עושר, הוא מביא שלום בית, הוא מביא הכל. אותו בן אדם שלא שומר על ההלכות, הוא מוריד את ההלכות, ספר עמנואל, מה שנקרא, הוא עוד בכולל שם. לא, אבל לא נכון. יש המון אנשים שיוצאים החוצה ומתפרקים בחוץ. לא, אז אין להם... דרך נכונה, מה לעשות? נכון, אוקיי, בסדר, אין להם את החיבור הזה. זה לא קשור לעבודה. העבודה היא טובה, זה עוד פחות... העבודה, עוד פעם, אני איתך, לעבוד זה חיובי. זה טוב. מלבד המעט אנשים שיכולים לעסוק בתורה, מלבד המיעוט שיכול לעסוק בתורה כל ימי חייו, לעבוד זה מצוין. אבל גם לכתוב חידושים רמב"ם במציאה זה מצוין. זאת אומרת, עוד פעם, השאלה היא איפה הגעת מתוך העבודה. אם כל העולם החרדי הקלאסי נראה לך תפל ומיושן, יש פה בעיה. איבדת משהו מאוד יסודי.
אני חושב שהעתיד של העולם החרדי והישראלי כולו מצוי אצל החרדים החדשים. אבל גם החרדים הקלאסיים זה טוב, הם עושים דברים מאוד מאוד יפים וטובים. ואם הם... מה זה שוב, החרדים, הרב כל הזמן אומר החרדים החדשים? החרדים החדשים זה מה שאני אני חושב התחלתי. שהחרדים החדשים והציבור החרדי שחי פה ב-70 שנה האחרונות במדינת ישראל, כי החרדים האמיתיים שהרב התחיל עם זה בשיחה בסדר, עזוב אותי מיד דקדוקים האלה. אני מדבר עכשיו... לא, החרדים שהגיעו מליכוד בזמנו, אני סבא שלי היה מהם. הם ברחו מארצות הברית לארץ, כי שם החרדי אמיתי, עובד השם, היה לו ניסיון לעבוד בשבת. לא, אני עוד פעם, שוב, אתה נראה לי פורץ פה לדלת פתוחה, כי אנחנו כולנו מדברים על מציאות שהעבודה זה טוב. אנחנו מדברים על זה שהעבודה זה דבר חיובי. אנחנו בעד לעבוד. באופן כללי, חרדי בעולם היה בגלות, קיים את רצון הבורא מתוך ניסיונות יומיומיים. בכל הנושאים האלה. אשריך, עוד פעם, תקרא את זה איך שאתה רוצה, החרדי כאן הוא לא מה שחשוב. מה שחשוב להבין שיש כאן סיטואציה, ובסיטואציה הזאת, אם היציאה לעבודה תהיה כרוכה בהתפרקות נהנתנית, זה יהיה אסון. אבל למה זה מחייב שזה ביחד? מה? לא אמרתי שזה מחייב שזה ביחד, אני הפוך. אם הייתי חושב שזה מחייב שזה ביחד, אז לא הייתי מדבר איתך עכשיו. הייתי אומר לך, זה מחייב שזה ביחד, ולכן לצאת לעבוד זה פסול. זה לא מה שאני אומר. אני אומר, זה לא מחייב שזה ביחד, אבל זה קורה. טכנית זה קורה. טכנית זה קורה. אני הרב קצת מגזים. למה? לא, זה שאתה אומר זה הגדולים של הציבור החרדי, הם נגד החרדים העובדים. בוא נגיד, בציבור החסידי לא נראה לי שזה ככה. אני טעים ממש ככה. רגע. איזה חסידות אתה מכיר? בגיל יש בעיה עם חרדים שעובדים? בטח. הילדים שלי לא יקבלו לחיידר. לא יקבלו בגלל שתי. בגלל שאתה... רגע, מה ההגדרה של עובד? מה זה ההגדרה של עובד? עובד בעו"ש ארד, או שיש לי סמארטפון? שלא קיבלתי אישור מוועדה מסוימת שאין לה שום מידע לקנות את הסמארטפון, נכון? אני באתי כל זכות, אפילו מינימלי. חינוך לבן שלי לא מגיע. יש לי אוזנייה באוזן. חברים, תנו לי רק לשמוע אותו, זה יעזור לי. אני גם ככה, אני כן הייתי בצבא, והייתי בהנדסה קרבית. זה אומר שמעתי בחיי המון פיצוצים, והשמיעה שלי גם ככה ירודה מאוד. אם זה לא מספיק, באתם, דחפתם לי אוזנייה לאוזן, והאוזן שמאל זה האוזן החלשה שלי. וזה החרדים החדשים. ברור. אין ערכים. אין ערכים. אני חושב אחת השאלות שעולות לי תוך כדי זה, כלומר, אם השאלה היא חרדים או לא מעשה. כשאני הלכתי לאקדמיה, כשהלכתי ללמוד בתואר, התפיסה הכללית הייתה, אתה יכול ללכת ללמוד תואר, תוכו אתה לפתו זמן, תיקח את מה שאתה צריך לצורך פרנסתו, שזה גם שקר מאוד גדול. כולנו יש לנו טלפון רק לצורך פרנסתנו, על פניו, כן? וכביכול הכל מתארגן סביב הרעיון הזה. כלומר, אנחנו רוצים כביכול לשמר איזה, לייצר משהו חדש, פתוח יותר, אוקיי? חי יותר את עולם המעשה, אבל עם המסמרש, עם התורה, עם כל הדבר הזה. ועם תורה שונה קצת. עם תורה שונה קצת, אבל זאת השאלה שלי, כי החרדיות לא הציעה תורה. נכון. אני מצאתי את התורה הזאת, נגיד את זה, זה אצל כאלה שהם לא חרדים. רגע, עוד פעם, אני מסכים, תראה. יש משהו בתורה שצריך לשים לב אליו. אני מסכים איתך לחלוטין. אני אמרתי את זה בעצם. אבל יש משהו בתורה שאנשים לא תמיד נותנים את ההבחנה. יש תורה שבאה הרי תורה נאמרת בהקשר מסוים, נכון? ואנחנו מקבלים אותה בהקשר אחר. זאת אומרת, רבי נחמן אמר תורות חסידיות לפני 200 שנה בערבות הקפואות של אוקראינה, ואני קורא את זה בתור ישראלי, היום, זה עולם אחר, כן? מה? יהודי על סמים. על סמים, כן, זה גם... לא צריך סמים של רבי נחמן. התורה תמיד מתחברת, עכשיו, קח דוגמה, המזרוחניקים הם לא תורת הרב קוק, הם איך הרב קוק התיישב על המזרחי, בסדר? עכשיו, הרב זקס, כשהוא התיישב על החרדים החדשים, זה לא ייראה כמו שהרב זקס מתיישב על המזרוחניקים. זאת אומרת, אתה לא לומד את הרב זקס, אתה לומד את הרב זקס מתוך העולם שלך. למה אני אומר את זה? כי כל המקורות כשרים, והכל טוב. יש רק דבר אחד שהוא כמעט בטוח אף פעם לא יעבוד, שזה המקורות של החרדים, שגופה נועדו להצדיק את העולם שבו לומדים כל היום, או נועדו לכונן את העולם הזה, לא רק להצדיק אותו, להמציא אותו,
הוא ייצור אותו, כן? והיו אנשים גדולים שעשו את זה, כמו הרב וולבה, אנשים, כן, עם חשיבה גדולה מאוד, או לכונן את העולם החסידי המסתגר, כן? כמו בסיסרוי, זאת אומרת, דמויות מופת כאלה, ואי אפשר, זה ממש אנטי, כאילו, לכיוון. אבל כשאתה לומד את הרב זקס, זה מצוין, זה לא אומר שאתה מפסיק להיות חרדי בגלל זה. הוא לא היה חרדי. אגב, הוא נורא מקרה מעניין, הוא גם לא היה מזרוחניק, נכון? זאת אומרת, הוא היה חוצניק עם אופי מסוים, אבל זה מצוין, זה מצוין. אני חושב שהתורה של הרב זקס היא בעייתית במובן הזה שהיא כמו אור, היא כמו חשמל, היא מהירה אבל לא מחממת. זאת אומרת, יש בה דברים מאוד יפים ועמוקים, אבל צריך הרבה יותר משהו שיספק שייכות וזה. אני מאוד אוהב את הרב זקס. מאוד, כי הוא בהרבה פעמים דיבר, כי הרבה מהכתיבה שלו זה בעצם לגויים, צריך לזכור את זה. אנחנו קוראים את זה בתור יהודים שמחים, כי אנחנו שמחים שהוא כתב כזה יפה, אבל הוא כתב את זה לגויים, אבל זה, כשאתה שואל, אתה אומר, אני לא מוצא את זה אצל החרדים, אני אומר לך, פשיטה שאתה רוצה. התכוונתי למשהו יותר רחב, אנחנו פוגשים לא רק את העולם על פיתוייו, אנחנו פוגשים את העולם על דעותיו, נכון. חשיבתו. הרבה יותר. צריכים להתמקם מחדש לא רק מול עולם המעשה, אלא מול עולמות של תיאולוגיה, בעיקר, פילוסופיה, חשיבה. אני חושב שעוד פעם, אני חושב שבעיקר מול עולם המעשה דיברתי על זה שצריך ליצור שייכות. אבל אני חושב שבשביל זה צריך ללמוד תורה. לא ללמוד, כשאני אומר ללמוד תורה, אני לא מתחיל לעשות דף יומי. אני ללמוד, לבנות תפיסה תורנית שכנגד זה. ולכן אני כן מסכים שצריך גם שיהיה תלמידי חכמים גדולים שמחוברים לזה. זה נכון. קשה למצוא. לא יודע. איזה תלמיד חכם גדול מסכים להכיר בתנועה הזאת? עוד פעם, אני מאמין שדברים מתהווים, בוא נגיד את זה ככה. זה משהו חדש, צריך הולכים בחושך, אתה מבין? מה? באיזה מקום אחר. אני מבין, בטח שאני מבין, אני רואה את זה גם. אבל אני גם מבין שאין לי שום ספק שיצמח מזה משהו גדול. זאת אומרת, כי אם יהיה את הניסיון ליצור תורה, כי אתה צודק, אני חושב שזו הנקודה הכי עמוקה של הסיפור הזה. שבעצם צריך להתמקם מחדש בעולם של דעות, שפעם לא היינו צריכים להכיר את קיומם. זה היה הרבה יותר פשוט. עכשיו אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו חושבים על הדעות, נכון? עצם השאלה הזאת, אפילו בתור שאלה אולטרה שמרנית. אני רוצה לדעת מה הרב שלי חושב על הדעות האלה. זו שאלה שהחרדי הישן לא שאל את עצמו בכלל. ובמובן הזה גם בשטייטל לא שאלו את השאלה הזאת. במובן הזה החרדים כן ממשיכים את השטייטל, כן? אז איזה תורה הרב מדבר? אולי צריך לחזור מה ממש... אתה הדף היומי? אדם שכן חשוף בתיאולוגיה. אני באמת חושב, אולי צריך ללמוד נח לא למד. אז אני אומר עוד פעם, אני חושב שעל זה, אם אתה רוצה שנדבר על זה, אתה צריך להזמין אותי פה עוד 20 פעם. אני אגיד לך למה, לא, כי בעצם יש כל כך, אני חושב על זה, אני מסתובב הרבה יום עכשיו, אבל יש כל כך הרבה נושאים שצריך לטפל בהם. עוד לא אמרנו עוד דבר מאוד עקרוני, אתה יוצא לעבוד, אתה במילא יוצא לצבא, כלומר, אולי אתה לא תצא לצבא, הבן שלך כבר יצא לצבא, או אתה בסביבה של... אתה יוצא, אתה משלם מיסים, אתה נהיה פתאום אזרח, אתה מגלה שאתה אזרח, גם פתאום לא בא לך לטוב בעין שילדים בני 3 רצים בכביש. פתאום זה כבר, איך זה קשור? תגיד, זה לא אמור להיות קשור. למה זה שיצאתי לעבוד מקשה עליי לראות ילד בן 3 רץ בכביש? זה ערכים, זה ערכים. זה לא ערכים, אתם טועים. זה לא ערכים. זה לא, חס ושלום. זה לא ערכים, זה אזרחות. כן? אתה פתאום נהיה אזרח. כן? אזרח, ואז מה היחס שלנו למדינה? שאלת כל השאלות. מה היחס למדינה? איך מתמודדים למדינה? הרי גם המדינה בלאו הכי השתנתה. נכון? זה קושייה גם לחרדים שלא יצאו, כי הרי המדינה היא לא אותה מדינה. נכון? יש את הבדיחה, אתם מכירים את זה שמישהו היה במלחמת העולם השנייה, זה לא בדיחה, זה סיפור, כן? זה מעשה שהיה. היה חייל יפני שהיה תקוע על איזה אי, 18 שנה הוא לא ידע שהמלחמה נגמרה, הוא חושב שעוד יש מלחמה. הוא היה שם בודד באי, הוא חושב שבמלחמת העולם השנייה מתקיימת, בפיליפינים, נכון. כן, הוא חושב שעוד יש מלחמה. אז החרדים עוד חושבים שכל החילונים שם בחוץ זה מפאיניקים שגוזרים פאות. הם לא יודעים שהרוב זה ביביסטים ששומרים שבת. כן? הם לא יודעים את זה. למרות שזה קל לראות, יש קואליציה שרובה שומרת שבת. זה לא היה אף פעם מדינת ישראל, זו הקואליציה הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, שהרוב שלה שומר שבת. אז זו שאלה שצריך לטפל בה מהיסודות. מה היחס למדינת ישראל? מה המקום של תורה בעולם של פרנסה? מה אני צריך לעשות עמו? מה אני מאמין ביחס לכל הדעות שנחשף אליהם? פמיניזם,
מה אני עושה עם זה שאני עובד עם נשים? פתאום, הרי אני רגיל שיש לאישה תפקיד בבית ויש לי תפקיד. פתאום אנחנו יוצאים לעבוד, אנחנו אותו דבר. בשוק העבודה, אנחנו פחות או יותר אותו דבר. ויכול להיות שתהיה לי גם בוסית. ומה היחס שלי לחילונים? ומזרוחניקים? אין סוף שאלות. צריך לשאול, בשביל זה צריך בסמידרש. זאת אומרת, אי אפשר אחרת. אם זה לא יהיה בסמידרש, יהיה הבור ריק, אין בו מים אין בו נחשים הקרבים יש בו, מה ייכנס? כל הרפש. זה יהיה... אם הדף היומי לא יודע לתת מענה לזה, הדף היומי לא יודע לתת מענה לכלום. אז מה כן? מה? מה כן? מה יודע לתת מענה ללמוד תורה, ללמוד מחשבה. כן, ודאי. אוקיי. אני מבחינתי... אין מודלים כאלה. אין מודל של מדינת ישראל. בשביל זה אני פה. סוגיות לא? בשביל זה אני פה. לא מספיק. מה? לימוד סוגיות? לא, זה לא יפתור את הבעיה. זה לנו תנ"ך. לא. רובנו לא יודעים את העבר. לא, אני אומר בשביל זה אני פה, כי באמת זה מה שחשוב לי להגיד. עכשיו רוצה לו את הנקודה. לא, זה אחת הנקודות, אבל אני חושב שזו נקודה מאוד מרכזית. עוד פעם, תראו, אני תמיד אוהב להגיד למזרוחניקים שהם כל כך עמי ארצות, שהם לא מבינים, למשל, שמעתי מאיזה ראש ישיבת הסדר, מזרוחניק, שאמר לי, אני לא מבין מה ההבדל בין הראש ישיבה שהיה פה לפניי לבין החזון איש. אמרתי לו, אתה כל כך עמי הארץ, שאתה אפילו לא מבין מה ההבדל, כי הוא אמרתי לו, אתה כמו ילד שלא יודע להבדיל בין, הוא לא יודע לקרוא, אז הוא לא מזהה בין אותיות, כן? אותו דבר הפוך בענייני מחשבת. זאת אומרת, הרמה הממוצעת של הציבור חרדי זה כמו מזרוחניק בכיתה ד', שגם הם לא מדהימים בזה, אבל הם הרבה יותר קדימה. וזה נותן כלים להתמודד עם השאלות. זאת אומרת, הרי מה זה מחשוב? איך נוצרה המחשבה היהודית לדורותיה? מתוך מה? מי הראשון שעשה מחשובת? לא, רב סעדיה, בדיוק. למה הוא עשה את זה? מתוך המציאות, מתוך משבר. רב סעדיה חי 4 משברים. משבר ראשון היה התפרקות ושחיתות אצל גדולי הדור הגאונים. הרי לא, זה משבר פנימי לפני זה. הרי רב סעדיה הגיע, הוא היה מצרי. הוא היה הראשון של המשפחות הגאונים. כן? מזכיר לכם משהו, לא משנה. המשבר שני עם גאוני ארץ ישראל. הפולמוס על מי קובע את התאריך. משבר שלישי מול הקראים. הקראים היו 2/3 מעם ישראל בזמן של רב סעדיה. 2/3, כשרב סעדיה נפטר הם כבר היו 20%. כתב 20 ספרים נגד הקראים. והמשבר הרביעי זה עם המוסלמים, שאנשים התחילו ללמוד פילוסופיה, והיה להם קושיות על העולם. למה אני אומר את זה? כי רב סעדיה לא קם יום אחד בבוקר, רב סעדיה הוא היהודי הראשון שחיבר ספר. אף אחד לא חיבר ספר. רב סעדיה לא קם בבוקר ואמר, אני אשנה את העולם היהודי בדורותיו לנצח נצחים. מה פתאום? הוא קם בבוקר, הוא ראה שהעולם מלא בעיות, הוא אמר, צריך להתמודד, לפתור אותה, מה הוא עשה? ישב בבית מדרש, במצרים, לא בבבל המעתירה, אלא במצרים שהייתה רוויית עמי ארצות ויהודים שבקושי יודעים קרוא וכתוב, והתחיל להתמודד, נושא. זה המקום של מחשבה. אז עשה את זה רב סעדיה בדורו, עשה את זה הרמב"ם, עשו את זה המהר"ל, וגם המקובלים עשו את זה, בעומק גם המקובלים עשו את זה. זאת אומרת, למה פתאום פרצה הקבלה בכאלה אורות גדולים ובהבנה כל כך עמוקה כמו שלא הייתה לפניה, דווקא אחרי גירוש ספרד, כן? והחסידות, מה? החסידות לא באה על משבר. החסידות באה על משבר עצום שהיה ביהדות אשכנז אחרי השבתאות, וגם המצב שבו בעצם רוב היהודים הרגישו חסרי קשר, זאת אומרת, חוץ ממשפחות האצולה והלמדנים, היהדות הייתה מתה לחלוטין. זה הגיע בגלל שבתאות? מה? זה הגיע בגלל שבתאות חסידות? זה הגיע מרצון לתקן את מה שהשבתאות לא הצליחה בו. חד משמעית, כן. כמה שנים זה אחרי? מה? כמה שנים זה אחרי? בערך 70. אחרי מות השבתאות, כן? זה לא הגיע בגלל ההשכלה. יש איזו מחשבה שהחסידות הגיעה בגלל ההשכלה. זו מחשבה נורא יפה. היה בהשכלה? לא, זה לא מתאים בעובדות. אתה יודע, לפעמים אני שומע את זה מחרדים שמנסים לכפור. החסידות זה רק בגלל ההשכלה. אני אומר, זה מאוד יפה, אבל צריך בשביל זה להיות מעל הזמן, אז כנראה אתם מבחינה אחרת ממני. מה? חשדו בשבתות, היה חשד כלפי... פשיטה. בכל תנועה חדשה יש חשדות ובעיות וזה, אבל אני רוצה להגיד, מאיפה בא הבעל שם טוב בעצם? מאיפה צמחה החסידות? החסידות צמחה ממקום של משבר. לא שפתאום צצה נשמה גדולה, זה גם נכון שצצה נשמה גדולה, אין בזה ספק בכלל, אבל זה התחיל ממשבר. ולכן אני אומר, התורה, זה בעצם הכותרת של מה שאמרתי, שצריך תורה אחרת. כי צריך מחשבה שמתאימה לזה, ואין מאיפה לקחת.
זה לא שאפשר להגיד מה הבעיה. אגב, המזרוחניקים ששומעים את השיעורים האלה שאומרים, מה הבעיה? בוא תיקח מאיתנו. זה לא יעבוד. לא, למה? כי הם גדלו, אתם יודעים, מזרוחניק בגיל 5, הוא חושב על המדינה הרבה יותר ממה שהוא חושב על השם יתברך. צריך להבין את זה. זאת אומרת, הם גדלו בעולם ערכים שונה לחלוטין. אי אפשר לבוא ולאמץ את זה, זה לא אנחנו. אי אפשר, זה לא ילך. המושג תורה חדשה, כשאני ניסחתי את המודעה, הוספתי סימן שאלה. אני מבקש סליחה, כשאומרים תורה חדשה לחרדי, כאילו זאת התורה לא תהיה... תורה חדשה מאיתי תצא, תורה שיש בה חידוש. תורה חדשה, יש בה חידושים, אבל היא לא תהיה מוחלטת, אסור תורה חדשה. לא, עוד פעם, תורה חדשה מאיתי תצא. כשאני שם את זה בצד המילים, לא. אני לא, מבין. פרסומי שלי קפץ, כי אתה רוצה, בסוף רצינו להביא קהל, וידעתי שהכותרת יכולה להיות בעייתית. אבל כשאני כותב... הפוך, כותרת בעייתית זה מביא הרבה קהל. זה עשה... כמו הרב יודע. ומי שלא צריך להיות פה לא פה. אבל היו כאלה שלא עברו, פנו אליי שניים, ואני לא כותב אותם. וידעתי שזה יקרה. חרדים חדשים, תורה חדשה, זה כמו להגיד, בגלל שהם חרדים חדשים, יש להם תורה חדשה. שזה גם אסוציאציה לא אחרת. באופן כללי, תורה חדשה, אתה צודק, אם היינו... זה אידיאולוגיה חדשה. אם היינו יוצאים עכשיו בפרויקט שיווקי, לא היינו משתמשים בביטוי הזה, אני מסכים איתך. אבל גם צריך להגיד את האמת, צריך חידוש במובן הזה שצריך ליצור משהו שעוד אין אותו. זאת אומרת... חידוש אותו יש. בסדר? אני... מה? בחינת חדש ימינו כקדם, בסדר? הרי בסופו של דבר, יש פה שני אלמנטים. יש אלמנט אחד שחוזרים למסורת של לעבוד. בסדר? מסורת שהסתיימה סך הכל לפני 70 שנה. זאת אומרת, חוזרים לעשות מה שעשו יהודים בכל הדור. אבל שבחוץ לארץ. נכון? כן. כן. מה איתם? זה לא התעסקות הרבה במחשבה. בטח שכן. מה רע בזה? לא, עושים את זה המון. מי עושה את זה? היום? אני לא יודע היום, אני מדבר איתכם. זה נותן לאנשים את העומק. 20 שנה. זה נותן לאנשים את העומק של... אבל לאיזה לאיזה הקשר משתמשים עם זה? מישהו יודע מה כתוב בדעת תבונות? מישהו פה למד דעת תבונות? כן? כמה? תרימו את היד, מישהו למד דעת תבונות. רבע. ואתם האפיקורסים של החרדים, כן? בדרך השם. יוצאים הישיבה יחד על זה גם. בסדר. זה היה ישיבה. זה היה אחד הספרים הכי מעניינים מהישיבה. ישבתי בישיבה, חיפשתי ספר מעניין. זה היה ספר היחיד שנכנס... איפה למדת? מה? דעת תבונות היה. היה וולטר. זה מותר? זה היה מותר. או שלא עלו על זה שזה... לא היה ברור הספרים, כן. על כל פנים, זה ברור שזה תורה חדשה, זה כי בכל זאת יש פה שאלות שלא היו אף פעם, בסדר? זאת אומרת, תראו, אני מסתכל אפילו על שאלת הטכנולוגיה, דיברנו קצת על הטכנולוגיה, סמארטפון. ההתמודדות עם סמארטפון כרגע של העולם החרדי היא התמודדות שמזכירה לי קצת את הבן שלי כשהוא לא רוצה ללכת לישון. בסדר? זאת אומרת, הוא לא יודע מה הוא רוצה מהחיים, אז הוא יושב על הרצפה וצועק. כן, למה? תשימו לב. מי זוכר פה לפני 20-30 שנה, מה היה אסור? רדיו. רדיו. היה אסור רדיו. טלוויזיה. היום יש תחנות חרדיות ברדיו, נכון? אחרי זה טלוויזיה, הטלוויזיה מתה מעצמה כי החליף אותה האינטרנט. איך התחיל האינטרנט? אסור, איסור, גמור. היה אסור וידאו, היה אסור. המחשב. איפה? המחשב. ווידאו היה אסור. אבל איפה עכשיו, יש בית חרדי בלי אינטרנט? כמה יש? אני מכיר את המספרים כי יש לי משרד... כמה יש? בוא תעזור לנו. לפי הסקאלה זה 74%, לפי בזק זה שיש או ש... 74%, אבל יש 10% ששומע אימייל. לא. עדיין יש 60% שאין להם סמארטפונים. כן, אבל שים לב, האינטרנט היה לפני 20 שנה. כן, אבל אברכים יש להם נטפליקס בבית, אין לי מה לעשות. אני כפרסומאי, אין לי הרבה מה לעשות שם, אני עושה להם בלוגים. אין בעיה, ואני יש לי... מתקשר שיפתחו להם את זה. אני יש לי חברותה שהוא נטפליקס. הכי חרדי, אצניק, שמרן של שמרנים, אז אם אני רוצה לקבוע איתו, אז אנחנו מתכתבים דרך הוואטסאפ של אשתו. כי כידוע שהאיסור בוואטסאפ זה איסור בחפצה ולא בגברה, זה איסור בגברה ולא בחפצה, כן? יש בעיה של איש לכיחוף או איזה. מה? איש לכיחוף איזה יכול לעשות בעיה. השאלה זה שליח לדבר הבא? הנה חינמי, כן, הנה חינמי. אז זה דבר אחד, ודבר שני, יש לו אינטרנט פתוח יחסית,
כאילו, הוא יודע איך... זה ידוע שיש להם